שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשני בנובמבר 2016. קודם כל, אני חוזר על ההודעה מאתמול, יש לי הודעה מרגש למי שלא שמע, אני עומד להיות אבא, תפו חמסה, תפו חמסה, ולכן אני צריך להפוך להיות יעיל יותר עם הזמנים שלי. לצערי זה אומר שאני לא אוכל להתעסק כל יום בעשייה של תחזית יומית, מבטיח שהתחזיות ימשיכו, כל המידע החשוב אתם תמשיכו לקבל על כל טרנזיט חשוב בשמיים, זה יהיה מדי כמה ימים, ואם לא, אז מדי שבוע, אבל אני והכיסא ואתם נמשיך להיפגש פה, אבל לא מדי בוקר, אני רוצה להודות לכולם על האהבה והתמיכה שקיבלתי. אז ככה, היום הירח בקשת במרובה לנפטון בבוקר, ואחר כך גם מרובה לדרקונים בצהריים, כל הזמן הזה, של מהבוקר עד הצהריים, הוא זמן יותר רגיש, הוא זמן שמבחינה רגשית אנחנו פחות יציבים, הרבה יותר פגיעים, ויכולים להיעלב נורא משטויות. אז אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון, ולא לתת למקום הנעלבי בתוכנו, להשתדט לנו על המפקדה, כפי שנקרא. זה אומר גם כן שהילדים שלנו, זה אומר שהאישים שלנו, אני לא אוהב להגיד בעלים, אבל הגברים בחיינו, הנשים בחיינו, החברים שלנו, הילדים שלנו, כולם יכולים לעשות לנו קצת קרחצן, קצת להיות נודניקים, קצת להיות, לדרוש יותר תשומת לב ויותר תחזוק היום בבוקר עד הצהריים. צהריים, המזג האוויר הלא כל כך יציב הזה מתבהר לחלוטין בדמות של משושה ליופיטר שמגיע בארבע אחרי הצהריים, כמובן שנרגיש אותו כבר משעה שתיים בערך. וזה זמן שבו אנחנו יכולים ליהנות, להיות שמחים, להיות אופטימיים מהרגיל, ליהנות מאוד גם כן בעשייה של דברים שהם ככה מחוץ לקומפורט זון שלנו, דברים חדשים, דברים שככה מרחיבים את האופקים שלנו ומוסיפים לחוכמה שלנו. זה זמן מצוין לטיולים. זה זמן מצוין לעשות כל מיני פעילויות שקשורות בפילוסופיה, שקשורות במערכות אמונה, שקשורות באמת שלנו לגבי החיים. ואז הירח בעצם לאחר מכן נצמד לשבתי עד הלילה. צד אחד, ההצמדות הזאת לשבתה יכולה להביא ליציבות רגשית, שלא לומר קרירות רגשית וריחוק רגשי. מצד שני, אנחנו יכולים גם להרגיש בזמן הזה כאילו אנשים לא נגישים רגשית, או אנחנו יכולים להיות לא נגישים רגשית. חשוב לשים לב לעניין הזה ולהיות טיפה יותר חמים, טיפה יותר נגישים וטיפה יותר מכילים ולא נוקשים היום בערב. השמש עדיין בזוויות יפות לדרקונים, זה הזמן לזרוח, זה הזמן לנסות דברים שעדיין לא ניסינו, זה הזמן להשתנות, זה הזמן להאמין שהשינוי החיובי יכול להגיע, ופשוט לזרום עם זה, ולהיות גמישים, ולא להיות תקועים, ולא להיות פוחדים, ולקחת את הצעד הזה קדימה. אז אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, ואני רוצה להודות לכם בכלל שאתם איתי. אנחנו נמשיך את התחזיות עוד מספר ימים, ולאחר מכן אנחנו נתראה מדי כמה ימים. אז תודה רבה ולהתראות.